אוקיי, אז אני יכול נגיד לנגן את השיר הזה. אתם מאזינים לשיר מקום ראשון במצעד הפזמונים מספלוקי ופילוני נגנים ג'יימס ודווידי את הקצב נותנים לא לשכוח מוקי ואת נימינים ולרקוד איתנו אתם מוזמנים אם כן היום יהיה סבבה יהיה פנאי שמח כל הלילה איזה כיף איך ששבק סבך ופיצ'י מגיעים אז כל המקום ישיר יהיה קפץ ויהיה רופף It's the motherfucking Eagle Double G Snoop Dogg כזה, לקחת מילים מפה, מוזיקה מפה, לעשות כאלה מעברים שהם מגניבים, וזה גם כאילו מסר מגניב, נכון? כאילו באמצע מסיבה, אתה יכול לעצור כל מה שאתה עושה ולשים את זה. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, אתם מאזינים לשיר מקום ראשון ואז הסקרצ'ים נותנים לכם את ה... מס פלומפי ופילוני נגנים ג'יימס ודווידי את הקצב נותנים לא לשכוח מוקי ואת נימינים ולרקוד איתנו אתם מוזמנים אם כן, היום יהיה סבבה יהיה פנן שמח כל הלילה איזה כיף איזה כיף! ככה אפשר לשחק עם דברים.